שלום לכולם, אנחנו במבחן מפמר תש"ע, אנחנו בחלק ג', תעקבו אחרי הצבע הירוק. 1. בשרטוט נתון מלבן ושני משולשים ישרי זווית ושווי שוקיים חופפים זה לזה המחוברים למלבן. על סמך הנתונים הרשומים על גבי השרטוט חשבו את שטח הצורה שהתקבלה. אז מה יש לנו פה? אנחנו צריכים לדעת שטח של צורה. אז יש לנו שתי דרכים שאנחנו יכולים לפתור את השאלה הזאת. דרך א', בואו נכתוב, דרך א', מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שזה טרפז. הטרפז הזה, השטח שלו, שטח, בואו נראה, שטח טרפז שווה בסיס עליון, עליון ועוד בסיס תחתון. כל זה כפול הגובה, שזה h, חלקי 2. אני כותבת פה h. אז השטח שווה לבסיס עליון. קודם כל נראה מה הגובה של המלבן הזה. הגובה של המלבן הזה הוא 4, שווה ל-4. כן, אומרים לנו שהמשולשים האלה הם שווי שוקיים, אז גם זה 4 וגם זה 4. אז השטח שווה לגובה חלקי 2 כפול בסיס עליון זה 8, ועוד בסיס תחתון זה 4 ועוד 8. כן, גם זה 8 בגלל המלבן. אנחנו יודעים שהצלעות הנגדיות במלבן שוות. ועוד 4, וזה שווה, 4 ועוד 4 זה 8, 8 כפול 3 זה 24, זה שווה ל-4 חלקי 2 זה 2, כפול 24, וזה שווה ל-48 סנטימטר מרובע. 48 סנטימטר מרובע. אנחנו יכולים גם לעשות את זה בצורה אחרת, אנחנו יכולים לחשב את שטח של שני המשולשים ועוד שטח המלבן ולהוסיף אותם. שטח של שני המשולשים ועוד שטח המלבן. זו דרך ב'. הלאה, נמשיך הלאה. נתון הביטוי האלגברי. A, רגע ניקח A ועוד B לחלק ל-C. מה ערך הביטוי האלגברי אם A שווה ל-8? בואו נכתוב את ה-A ועוד B. אנחנו כותבים עכשיו את הביטוי. A זה 8. פה אני כותבת 8. כן? זה 8. ועוד B זה מינוס 10. אני כותבת פה מינוס 10 לחלק למינוס 2. אז אני יודעת שמינוס 10 לחלק למינוס 2, מינוס לחלק למינוס שווה לפלוס. אז מינוס 10 לחלק למינוס 2 זה יהיה לי 5. וכאן יהיה כתוב לי 8 ועוד 5 וזה שווה ל-13. זאת התשובה. הלאה, שאלה הבאה. לפניכם ארבעה גרפים המציגים את אחוז הלחות בארבעה חדרים שונים במקומות שונים כפי שנמדד בשעות הבוקר. אז חדר מספר 1, אנחנו רואים את הגרף, חדר מספר 2, הגרף הוא קו ישר, חדר מספר 3, הגרף הוא קו עקום, חדר מספר 4, הגרף גם הוא קו עקום. א', באיזה חדר השינוי באחוז הלחות היה בקצב קבוע, היה שינוי בקצב קבוע. אז אנחנו יודעים שאחוז הלחות היה בקצב קבוע. כל שעה, אתם רואים, אחוז הלחות ירד ב-10. כן, פה יש לנו מדרגות, ואחוז הלחות בחדר, באיזה חדר? חדר מספר 2. לפי הגרף של חדר מספר 3, כמה פעמים בין 6 ל-12 הייתה הלחות בדיוק 20%. בואו ניקח את ה-20%, נעביר קו ונראה
באיזה נקודות זה פוגע בגרף. אז אנחנו יודעים בשבע וחצי ובתשע וחצי. פעמיים. הנה זה. מספר שתיים, פעמיים. נכון? ובשעה שבע וחצי, אתם רואים? שבע וחצי ותשע וחצי. ומה שואלים בגימל? השלימו בעזרת אחת המילים, עלה, ירד, נשאר קבוע. בין השעות שש בבוקר לשמונה בבוקר, הלחות בחדר מספר בין שש לשמונה, הלחות בחדר מספר שלוש, הלאה. אתם רואים בין שש לשמונה, הלחות עולה. הלחות הייתה קודם אפס, עלתה, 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 הגיעה ל-20 פלוס. אז סיימנו את השיעור. להתראות.